Our goal is to open an FTC league in Vietnam. We currently have 2 teams registered already, and to open more, we need your help. בימים אלה בגבול פולין אוקראינה נמצאים נערות ונערים פליטים ללא מסגרות מסודרות. עם מומחי בריאות הנפש בשטח אנחנו יודעים שהדרך הכי טובה להתמודד עם טראומה היא ליצור תחושת מסוגלות בעזרת עשייה. זה למה הקמנו מערך לימודי תכנות מרחוק עם מתנדבים ישראלים. בתור בוגרת הארגון אני יודעת שפירסט ישראל מלא באנשים יצירתיים, ואני מזמינה אתכם לסיור מוחות לחשוב ביחד איתנו איך אפשר לעזור לנוער האוקראיני להתרומם בחזרה על הרגליים.